אדוני ראש הממשלה, ערב טוב. ערב טוב לך. אנחנו נמצאים לאחר הדיון הראשון. איך ההרגשה שלך? תראה, אני חושב שזה היום חשוב. אתה יודע למה? כי בפעם הראשונה אזרחי ישראל שמעו אמת. הדברים שאני אמרתי מחוץ לאולם בית המשפט היו אמת. והגיע הזמן לומר את האמת. אני גם ביקשתי שיש שידור חי, רצוף, לא שקוטעים אותו וכל תועמלני הערוצים משחקים בו. שידור חי מלא, כי לי אין מה להסתיר. אני רוצה שהכל ייחשף. וכשזה ייחשף, הבינו שכאן הם מנסים להפיל ראש ממשלה חזק של הימין, כדי להפיל את הימין לשנות דור. כולם מבינים את זה. קיבלת תמיכה רבה מהציבור, ניצולי שואה, מבוגרים וצעירים. רבים בעם מחזקים אותך. כן, זה מאוד מרגש. אתה יודע מה הכי רגש אותי? קודם כל, ניצולי השואה זה היה רגע מרטיט. אני גומר את ישיבת הממשלה, ולפני שאני הולך לצלח הדין, מבקשים לראות אותי נציגים של ניצולי שואה. רובן נשים מבוגרות מאוד, ואחת מהן אומרת לי, אני הייתי ביערות, ואנחנו אף פעם לא שוכחים, אנחנו לא שוכחים אותך, אתה לא לבד. מה אני אגיד לך? זה צובט הלב. ואחר כך ילדה בת 12 שחוגגת היום את הבר מצווה שלה, שובל, באה להפגין בחוץ ואומרת, אני בא ביום הבת מצווה שלי כי אני רוצה לחזק את ראש הממשלה, שהוא לא יהיה לבד. אני רואה איך תוקפים אותו כל הזמן. אני רוצה לתת לו, שיהיה לו שמח. מה אתה יכול להגיד בדבר כזה? זה מרגש עד דמעות. אני רוצה לשאול אותך, אדוני ראש הממשלה, על ההרגשה האישית שלך. אתה לחמת למען המדינה, נפצעת. אתה מחזיק בתפקיד הכי קשה בעולם. מנגד, אתה מוצא את עצמך בבית המשפט. בשביל מה אתה צריך את זה? אז תשאל אותי גם בשביל מה נפצעתי. בשביל מה לחמתי. בשביל מה הלכתי ועשיתי כאן רפורמות ששינו את פני הכלכלה. בשביל מה אני עומד לילה-לילה יחד עם משפחתי במשפטי השדה האלה של ערוצי התקשורת. דברים איומים שאגב מוכרחים להעמיד את הכתבים האלה למשפט, כי הם מנסים להדיח חדים, מאיימים עליהם. ראית את זה? אתה ראית את הדבר הזה? באים ואומרים לעד מדינה, אם אתה תעז לשנות את העדות שלך לטובת נתניהו, אתה הולך לכלא. ואומרים לעד אחר או לנאשם אחר, אם אתה לא תעיד נגד ראש הממשלה, לא תהפוך לעד מדינה, גם אתה תלך לכלא. זה סחיטה באיומים, והכל עובר שקט. הבאנו את זה ליועץ המשפטי, נראה אם הוא יעשה סוף סוף משהו. אז איך אני מרגיש? אני מרגיש שיש פה אי צדק. אני מרגיש שיש פה צורך לעשות צדק. אני מרגיש שאני לא בא לשם אבל וחפוי ראש. אם מישהו חשב שאני אבוא, ארכין את הראש ואגיד, וואו, אני בא לשם מלא עוז ועיזוז כדי להילחם, לא על הצדק שלי, על הצדק של כולנו. של כולנו, כי הרי מנסים להפיל אותי, כי אני לא מרכין ראש. החבורה הזאת, הנכבדה, של כמה פרקליטים וכמה שוטרים וכמה עיתונאים מהתקשורת השמאלית, כן, הם החליטו לתפור לי תיקים הזויים, מופרכים, כי הם חושבים שאני ארכין ראש. ולא אכפת להם, הם מוכנים גם לסלק אותי ולהביא אולי איזה ראש ממשלה צייטן מהימין, הם רגילים לזה. אבל אני לא, אתה יודע, זה פודל. אני לא פודל, אני לא צייטן. אני לא עוקר יישובים, אני לא מתאטרג. אני לא מכין ראש בעוולות האלה שאני רואה במערכות האלה. אני אומר את הדברים כהווייתם. אז איך הרגשתי היום? הרגשתי שאני נאבק את המאבק, אחד המאבקים הצודקים ביותר והחשובים ביותר של עם ישראל ומדינת ישראל. אני אישית מכיר את הקלטות של מנדלבליט. הוא לא יכול לשמש בתפקידו, בוודאי שלא להגיש כתב אישום כנגדך. טעית כשמינית אותו? מי ידע על כל הדברים האלה? אמר משה ניסים, שהיה ראש ועדת האיתור, אומר, אם הייתי יודע על הקלטות האלה, ספק אם הייתי ממליץ עליו. מי ידע על זה? על כל ההיקף הזה? אגב, גם היום אנחנו לא יודעים, אולי אתה יודע. אבל השאלה היא, מה יש להסתיר? הנה אני אומר, שידור חי. ביקשתי את זה אגב גם בשימוע, הם סירבו. היועץ המשפטי סירב, אמרתי לו, הכל, אין לי מה להסתיר. וגם היום אני אומר, תחשפו את הכל, שידור חי מלא, רצוף, לא קטוע. תביאו גם את הקלטות האלה.
למה הוא אישר את כל הדברים האלה? למה הוא אישר את הסחיטה באיומים של עדים נגדי? שזה לא יעשה בשום שלטון חוק ומדינה דמוקרטית. למה הם לא מוכנים להעביר אליי מסמכים, מסמך שלהם, של משרד המשפטים, שהם שלחו למבקר המדינה, בנושא המרכזי שאני לכאורה מואשם בו, שמנקה הכל ואומר שלהם, של משרד המשפטים, שאומר למבקר, לא נפל שום רבב במעשיו ופעולותיו של ראש הממשלה. הרי, אתה יודע למה אני לא מצליח לקבל את הנייר הזה, ואני רוצה שהציבור יראה אותו. כי הנייר הזה מקריס את כל התיקים, מפרק את התיקים האלה. למה קורים כל הדברים האלה? למה מנדלבליט אישר להביא איזו אשמה מופרכת שאין בתולדות הדמוקרטיות, 244 שנות קיום הדמוקרטיות מאז הצהרת העצמאות של ארצות הברית, אף אחד לא הואשם על קבלת סיקור אוהד, שאני לא קיבלתי אותו כמובן, אני העיתון, הראש הממשלה הכי מושמץ בתולדות המדינה. למה הוא נתן את ידו לכל הדברים האלה? ובכן, יש כאן שאלה. האם זה קשור במשהו שמוחזק שם בכספות של משרד המשפטים, אותה קלטת שאתה מדבר, קלטות אחרות, למה הם לא מפרסמים את זה? מה יש להם להסתיר? האם מישהו כאן מחזיק את הדבר הזה? וכתוצאה מזה גם כמובן מחזיק אותו? זו שאלה שאפשר להשיב עליה רק אם הדבר הזה יצא לאור. אני אומר, אור השמש מחטא, הוא המחטא הכל טוב, הטוב ביותר שיש. צריך לפתוח את זה. התשובה היא? לפתוח את זה. יש סיכוי לפתוח את זה כאשר מנדלבליט מחזיק בשני כובעים? טוב, זו השאלה, הוא הפך להיות החוקר של עצמו. הרי מי שהיה צריך לבדוק את הנושא הזה היה פרקליט המדינה דן אלדד. הם הדיחו אותו, או בוא נגיד הוא התפוטר. ועכשיו מנדלבליט הוא החוקר של עצמו. דבר מדהים, וזה עובר הכל בשקט. כמו שעובר עוד פעם, הדבר הזה שהשר אביב דרוקר, שבשידור חי, הוא קודם כל משבש הליכי משפט, הוא מביא עדים, עדים קיימים. שקט. הוא מאיים על עדים, מאיים עליהם, כן? אחד מאיים עליו שאם הוא לא יהפוך לעד מדינה, הוא ילך לכלב השני, שאם הוא, לא, אם הוא ישנה חלילה את העדות שלו לטובת נתניה, גם הוא ילך לכלב. איפה נשמע דברים כאלה? מה היועץ המשפטי הולך לעשות על הדבר הזה? מה הולך לעשות עם זה? לקבור את זה כמו אין ספור התלונות שהתלוננו על ההדלפות שיצאו מהפרקליטות וגם מהמשטרה, נגדי, למשפטי השדה המעוותים, אחד, לא ענה על אחד, כל הפח, כל הפח. כן, תלונתך התקבלה, וגם זה לא. כן, תלונתך התקבלה לפח. זה עבירות פליליות, זה מאות שנות כלא הדברים האלה, כן? שום דבר. אי אפשר להמשיך כאן. אנחנו רוצים שלטון חוק. אנחנו רוצים מה שיש בדמוקרטיות, באף דמוקרטיה אין דברים כאלה. סחיטה באיומים? לוקחים בחורה שעובדת פה בבית הזה, מנקה, סבטלנה, היא הולכת להתלונן נגד אב הבית בעוד משפט, בעוד דבר, תיק מופרך שפתחו נגד אשתי, תיק החמגשיות המגוחך הזה. והיא באה, רוצה לספר שעד המדינה בתיק הזה, אב הבית, הוא הטריד אותה מינית פה, בקומה השנייה. נכנס חוקר בכיר ואומר לה בעצם את התלונה שלך על ההטרדה המינית אנחנו זורקים לפח, אבל אם את לא תמסרי עדות, עדות שקר. שנתניהו זה ששלח אותך, את תבלי את הלילה בכלא בנווה תרצה. תגיד לי, זה נורמלי? אתה לא חושב שצריך לחקור? האיש הזה נהיה חוקר בכיר בצוות החקירה שלי. זה אבסורד. כל הדברים האלה צריכים להיחשף במלואם. כל תבלילי החקירה של סחיטה באיומים שלה, של עוד עד, מביאים אישה מסוימת שקשורה אליו. מביאים אותה למסדרון שם במתקן החקירות, ואומרים לו, אם אתה לא תיתן לנו את מה שאנחנו מבקשים לך בעניין נתניהו, נהרוס לך את המשפחה. תגיד לי, זה נורמלי? זה שלטון החוק? זה דמוקרטיה? אלן דרשוביץ, בבחירי המשפטנים בעולם, פרופסור בהרווארד, אמר שהמשפט הזה הוא סכנה גדולה לדמוקרטיה ולשלטון החוק. כך הוא אמר. כשמנסים להפיל ראש ממשלה בטענות סרק האלה, בתיקי סרק מופרכים, שהתקבלו באמצעים מזוהמים, עברייניים, זה סכנה, זה בוודאי לא נעים לי אישית, אבל זה מאיים על כל הרעיון של בחירות, של דמוקרטיה, של שלטון הרוב. הרוב רוצה את זה, הוא לא רוצה את הפרקליטות הזאת, את העבירות האלה, הוא לא רוצה את השיטות האלה, הוא רוצה
מדינה נקייה, והוא רוצה ראש ממשלה מהימין. ואם לא מצליחים לנצח אותי פעם אחר פעם בבחירות, והם לא מצליחים, מנסים כבר למעלה מ-10 שנים. לא הולך. אז הם עושים דבר אחר. איכן היינו כל השנים בימין לשנות את כל הנושא הזה של בגץ? לא היינו שם. לא היה רוב. תמיד היה חסר. זה לא רק בגץ, זה גם כל... אין בקרה. אתה יודע שהפרקליט המדינה על היועץ המשפטי למשל, אין שום בקרה. שום בקרה. אין כוח כזה בעולם. אמרו את זה משפטנים אמריקנים בכירים, באמת, פרופסורים למשפטים. אין דבר כזה בעולם. ברגע שיש לך ריכוז כוח כזה, אתה יודע, כוח מוחלט, משחית באופן מוחלט. יש פה השחתה נוראית של הדבר הזה. וכל אלה שאני שומע אותם בערוצים, מדברים ומסית נגד שלטון החוק. סליחה? אני רוצה להגן על שלטון החוק. אני רוצה להגן על דמוקרטיה. באף דמוקרטיה אין מה שיש פה. ומה שנתגלה פה. אין. ותאמין לי, האזרחים שברחוב, שמחממים את הלב, הם מבינים את זה מצוין. אי אפשר לעבוד עליהם בשטויות האלה. מכלבלבי החצר האלה, מה שנקרא, דוברים של הפרקליטות שמתחזים לעיתונאים, לא משפיעים על אף אחד, כולם מבינים את המשחק. משחק סגור בין כמה אנשים, אנשים בתקשורת השמאל, פרקליטים שמדליפים להם בלי סוף, וכמה שוטרים. נו, באמת. ואגב, אני לא מדבר על כל הפרקליטים, אני לא מדבר על כל השוטרים, כי זה לא נכון. יש סיכוי, אדוני ראש הממשלה, שתסכים לעסקת טיעון? לא. שום פנים ואופן? לא. לא. אנחנו לא פה לעשות עסקים, אנחנו פה להוציא את האמת לאור. אתה זוכה, אדוני ראש הממשלה, לתמיכה אדירה מהעם. רבים טוענים שהמערכת המשפטית היא זו שעומדת בעצם למשפט. אני חושב ש... מה שיעמוד בהחלט במוקד המשפט הזה, זה מה שעשו בפרקליטות, מה שעשו במשטרה, מה שעשו בחקירות העברייניות האלה, מה שעשו בהמצאת החוקים, האשמות האבסורדיות האלה. בטח, כל זה יעמוד, זה יעמוד למשפט. משפט הציבור, אני מדבר קודם כל משפט הציבור. בעיניי הכי חשוב שהציבור ישמע. לכן ביקשתי, שידור חי, הכל בחוץ, הכל בחוץ. לא בעריכה הסלקטיבית הזאת של ערוצי הפייק ניוז, הכל בחוץ, עד רבה. חבל שאתם לא יכולים לשדר את זה, הכל בחוץ. אני לא רוצה חוץ מזה, שום דבר, אמת. אבל הם לא עובדים על אף אחד. לא הצליחו להפיל ראש ממשלה חזק מהימין, בוא נפיל אותו בדרכים האלה, אתה יודע, ליצור... האשמות מופרכות, תיקים מופרכים, ולנסות על ידי כך להפיל אותם. אתה יודע, זה לא יצא להם. הם ניסו אותם. תראה איזו התערבות גסה ובוטה הייתה להם במערכות במערכת הבחירות. כן? הם אמרו, טוב, אתה יודע מה? יש דרך להפיל אותו. אנחנו נביא את כתב החשדות לפני הבחירות, מועד א' באפריל, לפני אפריל, הוא ייפול. לא קרה. נדמה לי שאחד הפרשנים שלהם, פרשני החצר שלהם, אמר שהתבוסה של נתניהו תהיה כל כך קשה, יעזוב בשתיים לפני בוקר את המקום הזה, ויעזוב בבושה וכלימה. לא קרה. אז הם אמרו, אוקיי, נעשה עוד פעם. ובמועד ג' הם הביאו הפעם לא כתב חשדות, אלא כתב אישום. כתב אישום, זה אמור היה להיות מכת המוות. זה החיסון הסופי. זה לא קרה, כי האזרחים שצופים בנו, ורבים אחרים, הם הרבה יותר חכמים ממה שהם חושבים עליהם, והם באו ונתנו לנו, לליכוד בראשותי, ככה זה היה פתק, ליכוד בראשות נתניהו, נתנו לנו יותר קולות משקיבלנו אי פעם, משמפלגה כלשהי קיבלה אי פעם. 40% גידול, 40%, כמעט 40% גידול, בקולות לעומת הקולות שקיבלתי ב-2015, עוד לפני שהתחילו החקירות. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל האוכלוסייה בזמן הזה גדלה בערך ב-10%. זה הבעת אמון עצומה בי, בדרך שלי, בציבור שאני מייצג, והבעת אי אמון חסרת תקדים בחבורה הזאת שהגתה והוציאה לפועל את כתבי האישום המופרכים האלה, שתפרו את התיקים, תפרו תיקים. והציבור לא טיפש. אז, תשמע, הציבור יחד איתי מבין שכולנו עומדים יחד, אבל גם הם עומדים מולנו.
והאמת חייבת להיחשף. חייבת להיחשף בציבור. לא רק בבית המשפט, בציבור. לכן ביקשתי שידור חי. למה לא? למה לא? מה, אני רק צריך לראות את השטויות שלהם, את הכתבות, את משפטי השדה הארוכים האלה? מזכיר לי ממש שלטון סובייטי. הכל, שיהיה הכל בחוץ. פה שהוא. מה אתה אומר? אנחנו רוצים הכל חשוף, קלטות, כל החומרים שיש. נו, עד רבה שיחשפו. מה יש להם לך? אני משתגע מזה. מה יש להם לחשוש? ואני רוצה את אותו מסמך, אני רוצה את המסמך הזה, ששלח משרד המשפטים... ועליו חתום היועמ"ש. למבקר, אני לא יודע, בוא נראה את המסמך, אבל אני יודע מה כתוב בו, זה אני יודע. לא, כל מה שכתוב בו, הייתי רוצה לראות את זה. שלא נפל רבב, כך אומר מבקר המדינה. אבל הוא לא יכול לשחרר את המסמך, הוא צריך לקבל אישור ממשרד המשפטים, מהיועץ המשפטי, הוא לא מקבל את זה כנראה. אני לא מכיר בדיוק את המכניקה שם. אבל יש כל מיני מכשולים לקבל את המסמך הזה, לא רק שאני אקבל את זה, אני רוצה שהציבור יראה את זה. כי זה הקייס, זה התיק. הלך התיק. אבל המסמך לא מגיע ולא מתפרסם, אני רוצה שהוא יתפרסם. אדוני ראש הממשלה, תודה על הרעיון. תודה לכם. שיהיה יום טוב, ימים טובים. ולהרים ראש. אמן. להרים ראש, אני מרים ראש.